החינוך בחברה הדרוזית. המגישה ויסאל אבו סאלח. הקדמה: הדת הדרוזית היא אחת מהדתות היחידות בהיסטוריה האנושית. מדובר בדת שיש לה 1.5 מיליון מאמינים, אך יחד עם זאת היא מעסיקה ומסעירה את מחשבתם של חלק מטובי חוקרי הדתות וההיסטוריונים בעולם. הסיבה העיקרית לכך היא המסתורין הרב שאופף את הדת הזו. הדת הדרוזית היא אחת מהדתות היחידות בעולם כיום ששומרת על סודיות כמעט ומוחלטת. שורשיה של הדת הדרוזית מצויים מימי התנ"ך. הדרוזים מאמינים באל אחד שאינו ניתן להגדרה או לתפיסה. משום כך הדת נקראת דת או דין אל-תאוחיד, דת הייחוד, מונותיזם. מקום התפילה שלהם נקרא חילווה, בית ההתייחדות, ורק הדתיים רשאים להתפלל שם. מקור השם בא משמו של אחד מייסדי הדת, נשתקין אל-דרזי, שפעל יחד עם מנסח התורה ומפיצה העיקרי, חמזה בן עלי. השם דבק בדרוזים למורת רוחם. נשתקין אל-דרזי ברח והוציא עצמו מכלל עדת המאמינים. שלושת הריכוזים הגדולים ביותר שלהם נמצאים בישראל, סוריה ולבנון. הדרוזים הם אנשי צבא ולוחמים מועלים, אך הדת שלהם היא מיסודי הדת שוחרת שלום. שאיפתם הכינה של הדרוזים בישראל ובעולם כולו היא לראות השלום בין המדינות השונות במזרח התיכון ובעולם. אך כל עוד קיימת סכנה לביטחונם של אזרחי מדינת ישראל, הדרוזים הם שותפים מלאים למשימות ההגנה והביטחון, ונושאים עליהם את הנטל בגאווה. הדרוזים בישראל: הדרוזים בישראל מתגוררים ב-23 יישובים, מהם 10 בגליל העליון, 6 בגליל המערבי, 2 בכרמל ו-4 ברמת הגולן. שני היישובים הגדולים הם דליית אל-כרמל וירקה. ממוצע ילדים למשפחה הדרוזית נמצא בתהליך ירידה עם השנים. בשנת 1964, 7.9 ילדים. בשנת 1990, 4.1. ובשנת 2014, 2.2. דרוזים ומערכת הביטחון בישראל. לבקשת ראשי העדה הדרוזית מראש הממשלה דוד בן גוריון, הוחל חוק שירות הביטחון על הדרוזים בשנת 1956, ומשנה זו חלה עליהם החובה לשרת בצה"ל כמו על היהודים. ובפברואר שנת 1972 התקבלה בצה"ל החלטה לאפשר לבני המיעוטים להשתלב ביחידות צה"ל על פי כישוריהם ורצונם, ולא רק ביחידת המיעוטים. באמצע שנות ה-70 נפתח גם חיל המודיעין לשירות של הדרוזים. בשנת 1990 פעל שר הביטחון משה ארנס נמרצות לפתיחת כל יחידות צה"ל לדרוזים, וראו בעידה בכך ביטוי נוסף של הכרה בנאמונותם למדינה. שיעור הדרוזים הגברים המתגייסים עולה על 80%, וכשני שליש מהם בתפקידי לחימה. בשנת 2015 החליט הרמטכ"ל על ביטול גדוד חי"ר, שהוקם בשנת 1974. והיה מורכב בעת פירוקו מ-400 חיילים דרוזים, וסוכם על שילובם ביחידות היבשה השונות. בצה"ל משרתים כיום כ-2,500 חיילים דרוזים, מהם כ-300 קצינים מדרגת רסן ומעלה, וכ-15% משרתים במג"ב, 9% בפיקוד העורף, והשאר ביחידות צה"ל השונות. מאז שנת 2005 משולבים דרוזים גם בשירות הלאומי, והדבר מאפשר גם לנשים דרוזיות אלטרנטיבה לשירות צבאי. מערכת החינוך בחברה הדרוזית:
העדה הדרוזית חייבת לראות בראש מעייניה שני עניינים, השכלה גבוהה במדעים ובמקצועות הייטק ורפואה, והשני קידום כלכלי, ולצורך זה יש לחנך למצוינות מגיל הרך ועד המוסד להשכלה גבוהה. ואם אכן, עדה זו חפצה השתלבות בחברה המודרנית. לפני שנתיים נהפך הכפר הדרוזי בית ג'אן, אחד היישובים הקטנים בישראל, לאטרקציה של ממש. דפי העיתונות התמלאו בתמונות של התיכון המקיף בכפר ושל פסלי האריות שמנהל בית הספר הציב בכניסה למסדרון המוביל לכיתות הלימוד, כדי לשדר עוצמה ואצילות ולהשפיע על השטח. בתוך יום נהפך מנהל בית הספר עלי סללחה, שעד כה איש כמעט לא שמע עליו, ליקיר משרד החינוך והעדה הדרוזית. הסיבה הייתה הפרסום השנתי של נתוני הזכאות לבגרות ביישובים השונים בישראל. לפתע התברר שהכפר שנחשב לאחד העניים בישראל התברג במקום השלישי במדינה בקרב היישובים בעלי שיעור הזכאות לבגרות הגבוה ביותר של תלמידיהם. דירוג השמור בדרך כלל ליישובים העשירים ביותר. שיעור הזכאים לבגרות במגזר הדרוזי כיום הוא הגבוה בישראל, יותר מזה של המגזר היהודי, שעד כה הוביל את הטבלה. בעוד שבעשר השנים האחרונות, בין 2004 עד 2014, עלה שיעור הזכאים לבגרות בישראל בקרב בני ה-17 באיטיות, ב-3.5% ל-52.7%. שיעור הזכאות במגזר הדרוזי זינק כמעט פי שבעה והסתכם ב-61.8% בקרב בני ה-17. לשם השוואה, שיעור הזכאים לבגרות בקרב היהודים, כולל חרדים, הוא 58.7%. אחד האמצעים הפשוטים להעלאת שיעור הזכאים לבגרות הוא הנשרת תלמידים. אך היא נותרה נמוכה בבתי הספר הדרוזים, גם ביחס לממוצע הארצי. בסופו של דבר, בתקופה שבה שיעור הזכאות במגזר היהודי עלה ב-5.8%, במגזר הדרוזי הוא עלה ב-23.3%. בפועל, תלמידי המגזר היהודי מובילים כיום את טבלת הזכאות לבגרות, רק אם מבודדים מהם את התלמידים החרדים. מצרפת תרשים המראה את השיפור שחל בשיעור הזכאים לבגרות בקרב החברה הדרוזית משנת 2004 עד 2014, המדגיש את הפערים בין בני ה-17 לפי מגזר. אנחנו רואים כאן שהדרוזים לפני כולם. שיעור הזכאים לבגרות בקרב בני ה-17 לפי מגזר. לשינוי העמוק הזה יש השלכות על ציבור שלם ועל חייהם של תלמידים רבים, אבל הנתון המפתיע ביותר הוא התקציב שהיה כרוך בו. לפי נתוני משרד החינוך, מדובר בהשקעה משותפת של כ-2 מיליון שקל של משרד החינוך וקרן רשאי, פחות מהתקציב שהושקע בקמפיין התוכנית ללמידה משמעותית. בנוסף, מאז 2010 השקיעה המדינה בתקציבים ייחודיים נוספים כחלק מתוכנית חומש ביישובים הערבים ובקרב בני מיעוטים בתחומים שונים. ואולם בסופו של דבר, לפי נתוני משרד החינוך, תלמיד תיכון דרוזי מקבל תקציב נמוך יותר מתלמיד יהודי בזרם החינוך הממלכתי והממלכתי דתי. עומדים עד חצות. תעודת בגרות היא תנאי בסיסי להשתלבות בעבודה ובאקדמיה, אך בישראל רק אחד מתוך שני תלמידים מצליח לקבל אותה. גם בערים העשירות, חלק מהתלמידים מסיימים את התיכון ללא בגרות. אך בשל הפערים העצומים בהישגי התלמידים בישראל, ביישובים העניים ביותר רוב התלמידים מסיימים את הלימודים ללא בגרות.
לכן המהפכה שביצע המגזר הדרוזי בשנתיים האחרונות לא רק משמחת ברמה המגזרית על כל המשמעויות הנגזרות ממנה, עלייה בביטחון העצמי של התלמידים, תחושת גאווה ושייכות וכמובן הקניית כלים טובים יותר להשתלבות בעולם התעסוקה בעתיד, אלא עושה דבר חשוב ברמה הלאומית. היא מוכיחה כי ניתן להתגבר על הפערים הכלכליים. דרוזים בהשכלה הגבוהה. על פי נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, בשנת 2013 היו כ-13% מכלל הדרוזים בני ה-15 ומעלה בעלי תואר אקדמי, ראשון, שני או שלישי. לשם השוואה, באותה שנה היו 28% מכלל היהודים בקבוצת גיל זו היו בעלי תואר אקדמי. בשנת הלימודים תשע"ד 2013-14 למדו בכלל המוסדות להשכלה גבוהה בישראל כ-4,200 סטודנטים דרוזים, כ-1,900 למדו באוניברסיטאות, 1,100 למדו במכללות האקדמיות, 560 למדו באוניברסיטה הפתוחה וכ-680 פרחי הוראה למדו במכללות האקדמיות לחינוך. הסטודנטים הדרוזים היו בשנה זו 1.36% מכלל הסטודנטים במוסדות האקדמיים. בשנת תשע"ד קיבלו תארים באוניברסיטאות, במכללות האקדמיות ובמכללות האקדמיות לחינוך 776 סטודנטים דרוזים, 517 נשים ו-259 גברים, 538 קיבלו תואר ראשון, 217 קיבלו תואר שני ו-5 קיבלו תואר שלישי. מקבלי התארים הדרוזים היו 1% מכלל מקבלי התארים האקדמיים בשנה זו. הגיל החציוני של הסטודנטים הדרוזים הלומדים לתואר ראשון בשנת 2013 היה 22.9 שנים, לעומת 25.7 שנים בקרב הסטודנטים היהודים. הגיל החציוני של הסטודנטים הדרוזים שלמדו לקריאת תואר שני היה 33.5 שנים, גבוה מהגיל החציוני של הסטודנטים היהודים לתואר שני, 31.2 שנים. 70% מכלל הסטודנטים הדרוזים באוניברסיטאות ובמכללות האקדמיות לומדים במוסדות אקדמיים באזור הצפון או באוניברסיטת חיפה, הטכניון, המכללה האקדמית צפת, המכללה האקדמית להנדסה אורט בראודה, המכללה האקדמית תל חי ועוד. סיכום: אחד העקרונות החשובים ביותר בעדה הדרוזית הוא השמירה על בניה מפני התבוללות, וכבר מהגיל הרך מחנכים לכך את הילדים. העדה הדרוזית עוצבה במשך שנים רבות על ידי הדת, כאשר המסגרת החברתית מסורתית ותנאי המגורים בהרים עזרו לחפות על מגבלות הדת וקבעו את זיקתו של הפרט לעדתו, ועל כן החלשות מסגרת זו בזמנים מודרניים בימינו יכולה לסכן את המשך קיומה ועתידה של העדה. החשיפה למקומות פרנסה חדשים עם הכנסה גבוהה, השירות הממושך בצהל, הרחבת ההשכלה והמגע היומיומי עם החברה היהודית השונה מזו הכפרית מביאה לשינוי באורח חייהם ובהשקפותיהם של הצעירים הדרוזים, מעלים תהיות מרובות בתחום הדת ומחלישים את הזיקה לזקני העדה. תודה על ההקשבה.